Selon certaines heures, nous n'étions pas à la puissance ce qui a la littérature moderne. C'est la littérature moderne qui a été fait tout le monde, monde de l'Assyrien de Kamech, monde de l'Assyrien de Kamech, le Kouda, Or, le Kouda, Oïtel, Régé Katafti Gaudit, ماشي بورت أوف ذا إيل مجيين لعمود لوج أردن سيمو لاب شكرجة كتوب أطلنا مخبار بامشيخ تدوشو لأكليت شي مستمش في سيسما شكل أحد مكيم يتبعي يريد لمطا ومجيع لإشتلمويות بتاخ إشتلمويות إشتلمويות تفشين عين هاي نخلص لشام وأركاز كيلين مودل זו השתלמות שלה. בשלב הזה המערכת תבקש להקליד שם וסיסמה, אתם תקבלו היום שם וסיסמה כל אחד מכם, ואז תסמנו סקור שם משתמש, ככה לא תצטרכו להקליד כל פעם. לחיצה להתחבר. הכניסה לוקחת כמה שניות, זה תלוי ברוחב פס של אינטרנט, ואתם מגיעים ל... קורס אתר כלים של מודל, ושימו לב, כאן למעלה כתוב שאתה מחובר. אם אתם רשומים לכמה קורסים, אז אפשר לעשות מפה, ללחוץ על השם שלכם, ותקבלו רשימה של כל הקורסים שאתם רשומים עליהם. אצלי זאת רשימה די ארוכה, ותוכלו לבחור על אחד מהם כדי להתחבר אליו. זה במקרה שיש לכם באמת הרבה קורסים וזה יותר נוח. של לחפש אותם ברשימה. אז הקורס כזה כרגע ניתן לצפייה בלבד, אי אפשר לשנות כאן שום דבר. כדי לשנות משהו, צריך ללחוץ על מצב על הפעלת עריכה. הפעלת עריכה מוסיפה לכל פריט במודל, מוסיפה אייקונים שהם אייקוני עריכה. ככה אתם תוכלו תמיד לבדוק האם אתם נמצאים במצב עריכה או במצב צפייה בלבד. וקורס מחולק לכמה נושאים. אפשר לשנות את זה, אבל אני בחרתי זה הנפוץ ביותר, חלוקה לנושאים, וכרגע יש לי נושאים, תצוגת מידע, מתחתיו נושא בבחנים ומערכה, שיתוף פעולה, ניהול וכן. בכל שלב אתם יכולים להוסיף לעצמכם נושא נוסף, על ידי לחיצה על הפלוס קטן כאן, וגם באותה צורה להוריד נושא. אם אני לוחץ על פלוס קטן, אני מקבל נושא כברירת מחדל, זה לפי שבוע. כי אני בחרתי סגנון קורס כזה, אפשר לבחור גם משהו אחר. כדי לשנות את זה, אני מגיע לגלגל שיניים, עריכת תקציר. פשוט כפתור של גלגל שיניים זה השימושי עריכה. כאן כרגע מופיע צ'קבוקס על שם יחידת הוראה מקוצר, זה השבוע. אם אתם רוצים לשנות משהו, אפשר לבטל את זה ולכתוב כאן בדיקה. למשל, פעם אני באנגלית, בדיקה. כאן ניתן לכתוב תקציר של הנושא, כרגע לא נגיע לזה. ושמירת שינוי. הנה, נוצר לי פרק של בדיקה. אם אני רוצה למחוק אותו, אבל רק אחרון, כל אחד מהם על ידי גרירה אפשר להעביר לכל מקום שאתם רוצים, למשל פה ובחזרה. המחיקה מתבצעת רק של הנושא האחרון, למשל הבדיקה או למטה. אני לוחץ כאן על המינוס. והנושא בכל אחד מהנושאים אני אכנס לנושא ראשון. כמובן שאתם יכולים גם פה לעשות לשנות את הדברים עם גלגל שיניים. אתם יכולים להפוך כל נושא לנושא מוסתר
נושא מוסתר, אתם כן תראו אותו והתלמידים לא. יש כאן עין כזאת, לחיצה על העין, העין מופיעה עם פס חוצה כזה באלכסון, והצבע השתנה, הוא הפך להיות יותר פחות בולט. אז זה היה מוסתר, ואפשר להחזיר גם בלחיצה. אם למשל אתם רוצים שהתלמידים יראו איזה שהם עושה לפני שמתחילים ללמוד אותו, אז אפשר להסתיר בצורה כזאת. בצד שמאל, למטה של כל נושא, יש שפת משאב או פעילות. לחיצה לשפת משאב או פעילות, נותנת רשימה גדולה, שהרשימה הזאת מתעדכנת כל פעם, מה שאתם יכולים להוסיף. אנחנו נלמד חלק מהדברים, לא את הכל, אבל חלק גדול מהדברים אנחנו נלמד. בהתחלה אנחנו נתמקד יותר במשאבים כמו דף תוכן מוצב, דף תוכן בחוצצים, קובץ, קישור לאתר אינטרנט, הצגת תקיית קבצים, על מה עוד אנחנו נעבוד, אולי על שיעור, כמובן פורום, נוכחות תלמידים, מטלה, ויקי, בסיס נתונים, בוחן, מגרון מונחים, כן, כפי שאמרתי חלק גדול. אז אני אתחיל מהוספה של דף תוכן מעוצב, זה הנושא הראשון שלנו, דף תוכן מעוצב. בהוספה של כל דבר אתם רואים בצד שמאל את הרשימה, לא רשימה, את התיאור של המשאב, הוספה. בהוספה יש כמה שדות חובה. מה שמסומן עם כוכבית בצבע אדום זה חובה, אז אני צריך לכתוב כאן דף תוכן מעוצב למשל, דף תוכן מעוצב אחד עירייה. כאן הנחיית פעילות זה גם חובה, אם אין לכם משהו מיוחד אז אפשר לעשות, להעתיק את השם ולהדביק לפה. אחר כך אפשר להגיד האם להציג את התיאור אם הוא שונה ישר. שלב הבא שהוא גם חובה, תוכן הדף. תוכן הדף אנחנו נדבר בהמשך, כרגע אני כותב כאן סתם משהו אחד אחד אחד, ומגיע לשמירת שמיים וחזרה לקורס. אחרי שאני אחזור לקורס אני אקבל בתוכו דף תוכן מעוצב שהוא כתוב, דף תוכן מעוצב איליה. וכרגע אני לוחץ לגלגל שיניים על הריחיים. ומסתכל על מאפיינים. יש לו, לכל רכיב יש מאפיינים שניתנים לשינוי. כאן יש תצוגה חזותית עיצוב, שפה אתם יכולים להגיד האם להציג את זה על הדף, או להציג שם של הדף או תיאור של הדף. למשל, הטוב אצלי זה אותו דבר. ואפשר כאן הגדרות רכיב כלליות. ההגדרות מוסתרות, בגרסאות הקודמות של מודל זה היה מאוד ארוך, כאן זה מוסתר ונכנסים לקבוצה שאתם צריכים. אז כאן אפשר לעשות אם זה זמין או לא, ואפשר להזין קוד זיהוי לצורך חישוב ציון, לא נדבר על זה, או אפשר לשייך את זה לאוסף קבוצות, ולתת את זה זמין רק לקבוצות מסוימות. אם אתם לא יודעים מה זה, אז אפשר ללחוץ לסימן שאלה, ומקבלים איזשהו הסבר בעברית כמעט לכל רכיב, אז זה מאפשר להבין וללמוד למידה עצמית של הרבה רכיבים במודל. וזה נסיים את השיעור הראשון.